בעזרת השם, היום נלמד כמה עניינים, אבל לפני כן, אבא מסר שהוא מאוד אוהב אתכם, את כל המשתתפים, הוא נמצא איתכם, הוא אומר, הוא מרגיש אתכם בכל רגע. הוא נמצא, הוא אומר, אבל בכל זאת, בשעה הזאת הוא מבין ומרגיש וחושב עליכם. בעזרת השם, מקווים בעזרת השם, שאחרי החג, רפואה שלמה כמו שלנו, יהיה שלם, ובעזרת השם, הרבה שנים, חיים ארוכים, אתם בעזרת דרך כלל פה בליל שישי מדברים פרשת השבוע. פרשה, אומנם פרשה קצרה, אבל יש בה עומק גדול. אנחנו נראה גם פרשה וגם ענייני חג הסוכות. אז אני אתחיל בכל זאת, הפסוק הראשון, לפחות פסוק אחד נאמר, נאזין השמיים ואדברה ותשמע הארץ אמרי פי. בתורה זה נקרא שירה, היא גם כתובה כמו שירה, ביחד לגבי לבנה. מה זה האזינו השמיים והדברה? יש האזנה ויש דיבור, דיבור זה דבר קשה, נכון? ותשמע, ארץ שמיעה זה דבר שהוא יותר קל. אמרי פי, אמרי פי גם זה דברים יותר אמרות, אמרות השם, אמרות טהורות. זה לא דיבור, אומר רבינו אור החיים הקדוש. משה רבנו עליו השלום היה יותר קרוב לשמיים. הוא דיבר דברים גבוהים מאוד. השם עוד לפענח את השירה הזאת, שירת האזינו עם שירה גבוהה. אז הוא אמר, האזינו השמיים. הוא מדבר לשמיים. והארץ, מי שיבין יבין, תשמע הארץ עם רבי. אבל יש עוד עניין, כתוב, האזנה זה יותר משמיעה. למה? כשאתה אומר, מאזין, יודעים פעם היה, לפני שהיה כל ישראל, שהיה עוד, דבר אחד, שני קום המדינה. זה היה רמקולים כאלה. הרי זה עשו כאלה פנטיפון כזה. הם שומעים, האזינו, האזינו לכל שידורי צבא הגנה לישראל. עוד לפני המדינה, כן? מה זה האזינו? צריך לשים את האוזן. אדם שהוא מאזין, הוא מתחבר יותר. יש שומע. עכשיו מישהו צעק בחוץ, מישהו, אני יודע מה, מעבר אמבולנס, כולנו שמענו, אבל לא התחברנו לזה. אבל ההאזנה, אתה מתחבר. איך אמרנו לפני שבועיים? היה, פחות משבועיים, איזה שבועיים, שבוע וחצי, היה לנו ראש השנה. אמרנו, כי שומע כל שופר אתה, הוא מאזין תרועה. תרועה, יש בחור יותר מאזין. מי שבא עם לב שבור, ראשון תרועה, הוא מאזין לו. ומי ששומע, יש שמיעה. שמיעה זה דבר רגיל. אז זאת הדבר אומר פה משה רבנו. האזינו השמיים. השמיים תשמעו יותר טוב, כי הוא היה כבר קרוב לשמיים, הוא הלך להיפטר מן העולם. ולכן הוא אמר, האזינו השמיים ותשמע הארץ, הארץ תשמע. אומר, ישעיה אמר, שמעו שמיים והאזיני ארץ. הפוך. השמיים ישמעו והאזיני ארץ. למה הוא בא לתת מוסר פה לחורבן? הוא דיבר לארץ, האזיני ארץ. אומר, חיים עוד דבר, יש גם עוד סיבה. הארץ זה הגוף של האדם. זה חומרי, חומריות, ארציות. אז יש, איפה יש נשמה? כשמדברים, כשלומדים מוסר, לומדים תורה, למי מדברים? לנשמה. אז האזיני השמה, האזינו השמיים והגדר. ותשמע הארץ למה? זה הגוף. שמה זה לא דיבור, דברים יותר קנים. אתה רוצה לחנך את הגוף שלך, לא במכה אחת, אתה יודע מה, איך תעשה תעניות, תעשה צורות, תעשה כל מיני סיגופים, זה לא עובד. זה עם הגוף צריך לדבר, צריך לשמוע לו גם. לפעמים הגוף צועק, הוא רעב. בדרך כלל שבאים ללמוד הוא רעב, כן? אז צריך להכין את זה בראש. אבל כשאתה בא ללמוד, תביא איתך איזה לגמרי, כמה קילו של דברים עושים בצד, שלא יהיה רעב. אבל תמיד הגוף צועק. אז אליו תשמע, תשמע, תשמע הארץ עם רפי, תדבר איתו בנעימות, אבל תמשוך אותו לבית המדרש, כי זה יצר הרע. יצר הרע, אתה תלך איתו בקסה, קח אותו ישר לבית המדרש ואיתו. טוב, עכשיו עוד דבר כתוב שם, שם אדוני יקרא, אב וגודל לאלוהינו. שם השם, שאומרים שם השם, עם פה נותן הגמרא, שם השם יקרא, אב וגודל, אתה אומר, שמע ישראל, אתה אומר, אז תברך, תשבח את השם יותר, אומרים ברוך השם כבוד. כי פה יש סוד גדול, אתה מגדיל את כבוד שמו בעולם.
אתמול אמרנו גם, כששומעים את שם המפורש יוצא מפי כהן גדול ושב את הערה, מה היו עושים? מקבלים, נופלים הקרים ואומרים, ברוך שם, נכון? ואז מגדלים את שם השם. אין לך לגדל את שם השם יותר בחג הסוכות. חג הסוכות זה חג שכל כולו, אחרי שקידשנו את שם השם, כל אמרנו שמע ישראל, איך נגמר יום הכיפורים? אתם שמה, כיוונו הראשונים, מביא את זה לבית יוסף, אומרים שמע ישראל, נשאר לגן השם אחד, ומסלקים את הבמה. יש למעלה בימה, שם יושב השופט, איך שאומרים שמע ישראל, אמר בית יוסף, מסלקים את הבמה, לוקחים את הבמה, מסלקים אותה, לכן אנחנו, ואז הקדוש ברוך הוא עולה למעלה. הוא נמצא איתנו בבית הכנסת, אומרים שמע ישראל, ואז מסלקים את הבמה, מה אתה צועק? השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים, שבע פעמים, ואז כבר זה עולה, כל פעם זה עוד רקיע, ועוד רקיע, ועוד רקיע, ופשט, אז גלת זה בכולך, ולכת כל השמחה לחפש. אם אתה יש לך עוד זמן עודף, תלך תשמע, אני יודע מה, אני הולך לבן אותם, סאטמר, וזה, שם, תחילו נעילה. כן, אבל שם, איפה שאתה נמצא בבית הכנסת, צילקו את הבמה. אז אומר, שמצלקים את הבמה, אז מה קורה? אנחנו שם לבד, אמרנו, זה בכל לא, חס ושלום. תחתים לכם ביום הראשון. מה זה יום הראשון? יום ראשון לחשבון הבנות. מתי לפני מחשב את ההבנות של האדם? יום הראשון של חג סוכות. עד אז הוא תבוד, תראה פה. עכשיו באתי לפה, ניטרון, אני תקף, פתחתי לך שבע, אבל יצא שבע בשתי דקות, למה זה כמו מירון פה, אי אפשר לעבור. עמוס, צריך לחלק רק שתייה, חי רוטב, תחלק למטה. אז זה, אז למה, כל האנשים עסוקים במצוות. אז אומרת הגמרא, זה נקרא ראשון חשבון העוונות, נקראו עליו ראשונים, עד שאתה מגיע לבית חס ושלום, מתחיל לחשבון העוונות, אדם שיושב לנוח, כמה לוקח לו, איך נודע עד שהגיע סוכות. אז זה הראשון שהוא יושב, אנחנו נתחיל לאכול, פה תתחיל להיזהר. אבל מה יש עד אז? אנחנו כתוב, ועשיו הלך לדרכו שעיר, ויעקב נשא סוכות. שעיר לעזאזל מתי הלך? כמו לא הלך השעיר לעזאזל, נכון? הוא עוד עולה ארץ גזרה. ואז ישר יעקב הולך לאיפה? לסוכות. סוכות זה לשון, זה לא זוכר מספק אותנו. זה ענני כבוד. לכן המענה של הסוכה היא כל כך גדולה. וגם, הימים האלה צריך להיזהר, אפשר להתעסק עם המצוות, שלא יהיה סתם בזבוז זמן. לכן, כולם נהגו ישר, איך שבאים, סבא שלי עוד לפני שהיה פותח את הצור, אבא שלו אומר, שם תעסיק משהו בסוכה. זה שישר יהיה מהשעיר לסוכות, שלא יהיה לנו בעיות, ישר לסוכות. ואז יש גם הרבה נשמע כתב, זה התפילה שאומרו לפני בניית הסוכה, והיה שם דווקא ענפי דקל, היה לו איזה סוד כנראה, כי הדקל כנראה זה עניין של הלולב, זה היסוד, איך אומרים את הסוכה. והיו עוד, כולנו מתקדקים מאוד בבניית הסוכה. הרב השלום היה בירושלים, הסבא קדישא, שמעתם עליו. רבנו, שלמה אליעזר, אלפנדרי, נכון? הוא היה, הרב השלום גר ברחוב אלפנדרי. היה בן 117 שנפטר. הרב השלום, הוא היה חכם גדול ועצום. היה בהלכות סוכה בכלל, הלכות לולב, אתרוג. יש לו תשובה, הוא טען שכל האתרוגים שלנו, ימי נבוך כזה. אם תקחו את האתרוג למעבדה, במעבדות בדקו אותם, אין אתרוג שיש בו פחות מ-30% לימון. אבל לא שהרכיבו אותו בפועל, יכול להיות זה עובד, הרי בבוטניקה, צריך להביא פה איזה פרופסור להסביר לנו, יש עץ זכר ועץ נקבה, וגם מופרה. זה עובד לפי הפרחים. זה האבקה, נכון? העברת האבקות על ידי דבורים. יפה. אז איך עובר האבקה? או על ידי דבורים, או גם מהרוח. יכול להיות עץ לימון עומד פה, איזה פה יש בניינים, יגיד לו פרדס, ועוד פרדס לידו יש עץ אתרוגים. יש רוח, מעבירה את האבקה מאחד לשני. זה אותו מין. הוא טען שאין בזה הרכבה. זאת אומרת, זה אותו מין וזה יהיה בסדר. אין מה לעשות, זה הפרי עץ הדר שיש לנו היום, וזה התורה התכוונה, וניקח אותו. זה יהיה הרבה חוכמות. הוא התחיל לכתוב את התשובה בגיל 17. גמר אותה אחרי 100 שנה. אומרים שהכתב בינתיים עוד הרבה תשובות, והגאונות ומה לא. אבל הכתב לא היה דומה. בין העמוד הראשון לעמוד החמישי והעשירי, היה שם איזה 10 סוגי כתבים. למה? כל פעם הוא הוסיף עוד, כל תקופה בחיים. אמר לו שלום, היה לו תלמידים,
באזמיר, בקושטה. אחרי זה עבר לצפת, הסתרו לו כולם, כל התלמידים. מה אני אעשה איתם פה? הצעירים האלה לא מבינים עניין. הלך לצפת, נהיה הרב של צפת, גם שם כל הגבאים, כל הבית הכנסת, התחלפו השיעור, לא שומעים בקולו. עזב אותם יום אחד, ברח, עולה בן מאה ופלוס. עלה לירושלים, לא סיפר איפה הוא גר, כולם לא ידעו שהאדם הרב. שהוא חטפו, לא יודעים מה זה. הוא היה יושב, גר ברחוב אלכסנדר, לקח לו בית שם, לא עניין אותו כלום. יום אחד פגשתי זקן אחד, היה הולך בשעה, זה היה בנץ, בליל הסדר, לפני הנץ, בעלות השחר. הלך לישון, יצאתי החוצה, אני רואה איזה מישהו זקן, הולך עם מי. אמרו לו, שלום עליכם. ענה לי בעברית, צחק ככה, עליכם שלום. אז דואג מה שם כבודו. הוא אומר, קוראים לי שאול דואק הכהן. מהנכד שלך משאול. תראוי על שמו. אמר לי, התחיל לספר לי סיפורים. אמר לי, אני הייתי גר בחצר עם הרב אלפנטר. אני זוכר שהביאו יום אחד, אמרו, הרב, הסבא נפטר. אמר, הביאו דוקטור רולך. ושמו זה, בדקו, אמרו, נפטר. טוב, מה עושים? באו חברה קדישה. ואני ילד בן שש, עומד שם, מסתכל. התחילו לריב איפה לוויה, מה לעשות, פתאום פתח הסבא קדישה את העיניים, מסתכל עליהם, ואיך שהוא פתח את העיניים, אמר להם, מה, אתם חמורים? ואת אנשי הקבר אחד. איך שאמר את המשפט הזה, דוקטור וולך ברח, כולם ברחו, עדיפו אותו, עד שבא השמה שלו בפול, הרב שלום, אמרו לו, מה נעשה, כבודו כבר הלך לעולם העליון, וחזר, אנחנו לא אשמים. אמר לו, טוב, שקט, זהו, נגמר. ‫המשיך לחיות עוד כמה שנים. ‫זה היה רב השלום הסבא קדיש. ‫אז הוא היה עושה סוכה מיוחדת מאוד. ‫הסוכה שלו היה עושה שמה לבוד ‫בין הקיר לתפנות, ‫היה כמעט שלושה טפחים. ‫היה עושה גובה, אבל הכול לפי ההלכה. ‫היו באים לסוכה שלו, ‫אתם דרך כלל, ‫הם צריכים להיבהל. אבל כל הלכות סוכה הכניס בסוכה הזאת. כדי שיבואו וידברו בלימוד, לא ידברו שטויות, לא יבקשו ברכות. למה זה ככה ולמה זה ככה? יש הלכות. אז היו באים, לומדים את ההלכות מהסוכה שלו. אומרים פעם אחת, שמה איתו? היה ראש ישיבה אחד, עשה סוכה, נכנסה לו חתול. אז הוא תפס את החתול ושאל אותה, איך נכנסת? פה זה דופן עקומה. פה יש לבוד, זה סוגר, מה זה פה? איך נכנסת? אבל זה נקה סגור, לפי הלכה זה סגור. ופה זה, מה הדבר הזה? לא ענתה, נכון? נסיים, יש חור, נכנסים. קיצור, אז תראו מה זה, סוכה בנויה, כל הסוכה זה הלכה. כל הסוכה, מתחילתה הצופה, זה הרבה הלכות. למה? השכינה חופפת עלינו, ויש בזה הלכות. חכמים לא סתם נתנו, זה כתוב כי סוכה תהיה לצל ליומם. הצל של הסוכה הוא מגן על עם ישראל. הראש הראשונה, מה שמגן עלינו, זה הלכות סוכה. אני אומר, אבא שלום היה, סיפר לאבא שיחיה, רבי ישוע שרבני, הלכת צדיק לברך, הוא ראה את הבן איש חי גם. הוא נפטר בגיל 107, חכם בן ציון אבא שאול. אגב, שכונת קטמון. רב היה אוהב ללכת אליו הרבה, היה פה בשנים לדודית, וגם היה הולך אליו הביתה. אז הוא אמר לו, מה אני אספר לך סיפור? ככה אמר לו, בנו יוסף, ככה אמר לו, בני יוסף, היה יוסף שרבני, היה גאון עצום, היה בדין בירושלים, נכון? היה תמיד חכם עצמה. רק בחטא? איך? הוא היה מורה בתלמוד ברב, בני ציון. כן, היה מורה בבני ציון? הוא היה מורה בבני ציון. כן, ואחר כך היה גאון עצום. והיה כל יום לומד. מיום שעמד בחברותו עד יום שנפטר, כל יום שש שעות חברותא רצוף. עכשיו זה לא משנה אם זה ערב סוכות, או ערב יום כיפור, או ערב שבת או שבת, כל יום יש לו קביעות עם רבי יוסף כהן. שתי יוספים, יוסף שרבני, רבי יוסף כהן. רבי יוסף כהן, אבא של רבי דוד כהן, רבי דוד כהן זה ראש ישיבת חברון. אז גם פה בשכונה, גם בבוכרים, הם היו יושבים כל יום, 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 שש שעות לומדים בבוכרים. כל השס בערך, כל הראשונים. היו יושבים עובדים בערב בלי לשים לב. אז הוא על אבא שלום, היה מתמיד עצום. ככה סיפר לאבא, אבא שלו סיפר. בנו יוסף, יושב לומד, ואיפה? בפורת יוסף. שיבת פורת יוסף הייתה בעיר העתיקה, נמצאת על הגבול. היה שם מפקדה של ההגנה. אז חיילי ההגנה היו עומדים שם ויורים בלגיונרים. הלגיונרים כבר מתקיפים, שיבת פורת יוסף.
כשגברה המלחמה, אז איפה כולם ישבו? כל החצר שפרד יוסף ישבו במרתף. היה שם מרתף גדול, היה שם המון ספרים גם. ספרים וגם כתבי יד. עכשיו כתב יד של הבן ישחי אפילו, של תורה לשמה. וזה סבא שלי, הרב השלום, שעלה לארץ, לקח את זה מרבי דוד חיים, הביא את זה ל... לא, רבי מציון חזן לקח לו את זה. כמו שאומרים, אפילו בכוח, סם אמר, פה יש כספת, בישיבה נשמור את זה. הסבא שלי התחרט על זה, למה? הוא רצה להדפיס את זה. בינתיים נשרפה הישיבה, נשרף הכתב יד. הלך, אז הוא היה בצער קרוב ל-18 שנה, 20 שנה בצער גדול, למה? הכתב יד הזה נעלם. כל התשובות והלכה שדורה לשמה. אבל כשעלה רבי דוד חיים לארץ, בא מלונדון, סבא שלי פגש אותו בשדה התעופה, לא אמר לו אפילו שלום. השאלה הראשונה היה, בואו אתם מדברים, הבאת התורה לשמה, אמר יש לי עותק. יש איתי עותק ואז שלום עליכם. זה נרגע, כן? כל פנים, אז אומר לו רבי, נחזור רבי יוסף שרבני, ספר רבי יוסף שרבני, התחילו להפגיס את הישיבה והיה רעש, עכשיו כל בום, נשים וילדים יושבים במרתף, הוא יושב לומד חברותא עם זה, מתחילים לצעוק, לבכות, זה הפריע לו. אז הוא בסוף לא היה יכול, אמר זה פום שהוא בית משוגעים. אמר, אני עולה לעולם של הישיבה ללמוד. אמרו לו, סכנת נפשות, יורים. אמר, לא אכפת לי, אני לומד עכשיו מסכת סוכה בעיון, עם החברותא, וסוכה יש לה הגנה. הסוכה היא מגינה, ומצילה מפני כל פגעים רעים. ויש הבטחה שבסוכה לא קורה כלום. אין, לא יקרה כלום. אז הוא אומר, שעלה לשם ולמד, למד מסכת סוכה בעיון, והפציצו והפציצו והכל, אין להם שום דבר, לא קרה להם שום דבר. למה? לומדים ללכות סוכה. אז אמרת כאן בחומר, אם שאתה לומד ללכות סוכה בעיון, איך היה איזה הגנה, כל שכן, שאתה יושב בסוכה. זה אותו דבר. היה גם אותו מעשה בטבריה, היה נראה לי אבולעפיה. היה ראי לא הרבה חיים אבולעפיה, נכדו. שבאו לכבוש, הפכה שבאו לכבוש מסוריה, בטבריה, שם תותחים וירו. אז אמרו להם, אל תצאו מהסוכות, אבל היהודים כל חג הסוכות. והיו נופלים בגזים, ושום סוכה לא נפגע, שום יהודי. הוא יום אחד יצא באמצע הלימוד, רק הוציא את הרגל, קיבל רסיס של פגז ברגל. והיה צולע על הרגל כל ימי חיים. אז בגלל שיצאתי קצת מהסוכה. אז תארו לכם מה זה הזכות של הסוכה. עוד דבר, הרב שלמה נוסף היה אומר, שהסוכה יש לה סגולה של אריכות חיים. מי שיושב בסוכה, מקבל אריכות ימים. יותר על כל החגים, יותר על כל הדברים. מצא, נכון, זה, הכל. אבל מגן וצינה לגוף, אין לך יותר מהמעלה של סוכה. זה למה? כי הסוכה אין בה שם, שם השם. זה זכר לענני כבוד, נכון? הקדוש ברוך הוא השכינה שלו בסוכה. אז אנחנו קראנו בשם השם, אנחנו גדלים אותו שכולנו נכנסים לתוך המצווה. איזה מצווה יש לך? אתה נכנס כל כולך לתוך המצווה. מה יכול להיות? יכול להיות מקווה טהרה, אתה עובד, אבל כמה אתה יכול לנשום בתוך המקווה? חציתה, כמה, חצי דקה, מקסימום, תברח החוצה, כן? אבל בסוכה, כל כולך מוקף במצווה. אז זה הקפה והגיינה של המצווה. וזה שייך לכולם, אפילו שנשים פטורות מן הסוכה. פטורות. אין להם מצווה שיטה, אבל בכל זאת, שמירה של סוכה, וכל השמירה והגיינה והסגולה, הם גם נכנסים לסוכה. ארץ ישראל, הרב. ארץ ישראל גם חשוב. אז יש לך הומון, הטוב וציון. איפה הסוכה היא שלמה? שהיא בארץ ישראל. אומר הרמב"ן, בחוץ לארץ, אדם נוסע לחוץ לארץ לראש השנה. הוא מפסיד, לפי הרמב"ן, מצוות תקיעת שופר. למה? כל המצוות בחוץ לארץ, כשאתה עושה אותה מצוות עשה דאורייתא וכול, הם צריכים להיות דרבנן. רק משום הציבי לך ציונים. איך אומרים הפסוק? הציבי לך ציונים. אומר הרמב"ן, כל המצוות שנעשה בחוץ לארץ הם ציונים כדי שבעזרת השם שייבנה בית המקדש לא נשכח אותם. אבל כשאתה בא לארץ ישראל ואתה עושה מצוות עשה דאורייתא, היא חשובה לנו, מצווה מן התורה יותר מכל המצוות. לכן ודאי שמצוות סוכה בארץ ישראל איפה. כמו אני מישהו בלונדון, אצלהם קבוע, ליל החג, ליל ט"ו, יורד גשם, כל החג שלהם קורה, וכמה שנים רצוף הם עושים בבית.
רק בשעה 12 ככה אולי שזה הפוגה. למה? שמה הסוכה שלהם זה הפאונד דינר, איך קוראים לזה? לא יודע, מה הם משתמשים שם? פאונד. אז פאונד, במקור, יש לך או סוכה או פאונד. אז הוא רוצה פאונד, אז הוא גר שם, יש לו פאונד. אבל פה תבואו, זה המזג האוויר הכי טוב שיכול להיות. זה פה זה המקום האידיאלי ביותר. אז ודאי מצוות בארץ ישראל, גם מצוות בארץ ישראל, שהם דאורייתא והם כל העניינים, וגם אפשר לקיים אותם, שם קשה לקיים. זה לא כמו פה. טוב, עוד דבר, כתוב שאם חס ושלום... כבוד הרב, אז לשמוע שופר באומן, לא יוצא את הכלל? אם שמעת שופר באומן, יצאת ידי חובה, אבל לא דומה אם שמעת שופר בארץ ישראל באומן, זה כמו, לא יודע, אור נכון. מה? יש אנטיקים מילונים פה. כל המצוות, לא רק אומן, גם בטקסס. אין, חוץ לארץ, חוץ לארץ. זה לא יעזור. זה פשוט לצאת לחוץ לארץ, אנשים עושים ככה לחול. אבל הרב, הם אומרים, אלו שנמצאים בחוץ לארץ, אומרים שנה הבאה בירושלים. אבל אם היו בירושלים, מה יגידו? שנה הבאה, שמה. אבל ברור ופשוט, רבותיי, אנשים לא יודעים, כזו הגמרא, יש מצווה הכי חשובה שיש לנו, שהכי קשה לקיים אותנו הזה, מה? לא שלא חכן בזה, וככה עושה את זה. כיבוד הורים. כיבוד הבאים, פשוט, דמורה מפורשת. מצווה הכי קשה. מצווה הכי קלה? שלא חכן בסוכה. דמורה אומרת, סוכה מצווה קלה היא. למה? אל תכנס לסוכה, אתה יושב. אין לך סוכה, אתה הולך לבית הכנסת, אתה שומע לכם, זה כלום. מצווה קלה יש לי, ואני אתן אותה לאומות העולם, נראה אם יעמדו בזה. אומרת, דמורה קלה גם שאין בה חסרון כיס. סוכה לא עולה הרבה. אולי יותר, אני יודע מה, דברים מסביב, כן? אבל אתה יכול לבד להביא עצים, לעשות ולשים צחך, מחנה, נכון? אם זה עושים מחנה, זה חינם. אז זה לא עולה הרבה כסף, זה מצווה קלה. אבל תדעו לכם, מצוות כיבוד אב ואם, שאל אותו בגמרא, אחד האמוראים, הוא היה בקידושין, יש את זה גם בירושלמי, הוא רצה לצאת, מה הוא לצאת לקראת אמא? אמא שלו הגיעה מחוץ לארץ, לארץ ישראל. והיא רוצה, הוא צריך לקבל את פניה. למה? מה היה? הוא היה גר שם בחו"ל, בבבל, והיא, אותו המורה, לאבא שלו, אמא שלו הייתה טורדנית, טרידה אותו. תעשה לי ככה, עשה לה הכל. אמר, תביא לי תכשיטים, אנחנו נביא תכשיטים הכי קרים. גמרה ללבוש את הבגדים, בגדים הכי יפים, אמרה לו עכשיו, תביא לי חתן. אמר לו, אופה, מה אני אעשה, זה בגיל 98, איפה יש חתן? חיפש לא מצא חתן, הלך, אמרו לו, אתה יכול לנסוע לעזוב אותה, אסור לזלזל, אפילו שאמא מטרידה, אסור לעזוב אותה, אלא אם כן תמנה אפוטרופוס, הלך שכר איזה כמה פיליפיניות, שהם להם הרבה כסף, והם החזיקו אותה כמו מלכה. והלך לארץ ישראל. זאת אישה משהו בארץ ישראל, אמרה אלה, נוסעים, יש כסף זה. בא לבוא לזה, אז הוא שמע שהיא מגיעה, אמר, מה אני הלך שאל את רבי יוחנן, מותר לי לצאת לקבל את פניה, למה? כי אחד שקבע שהוא הלווה לגור בארץ ישראל, אסור לו יותר לעזוב את ארץ ישראל. שאל את אמא שלו, מותר לי לבוא לצאת, מה הוא לצאת לקראת אמא? אמר לה, איני יודע. תקשיבו, זה לא חושב איזה סגולה, או איזה תפילה, או איזה... קברות צדיקים. עושה את הסדר הביתה, אמרנו, אני לא יודע אם מותר לעזוב את ארץ ישראל, כשנמצא את הסדר הביתה. עד האחי והאחי שמע שהיא נפטרה בדרך, והגיע ארונה, והוא כהן. אבל שהגיע ארון לפה, אחרי זה, אבל לצאת, לא לצאת. אין מה לעשות. אז תבינו מה זה מעלה של ארץ ישראל, אנחנו לא מבינים מה המעלה פה, אבל המעלה היא גדולה מאוד, אומר הרמב"ן המצוות פה, אמרת טוב, אמר לטוב בציון, הסוכות בארץ ישראל זה, לכן הם מחוץ לארץ כולם באים לפה בסוכות, שמת לב כמה נמצאים פה, אין פה מקום לזוז. טוב, עכשיו עוד דבר, אמרנו, זה העניין המעלה של מצוות עשה של סוכה. עכשיו, למה התורה דווקא אמרה את זה בט"ו בתשרי? אז אומר, בן עזרא אומר, תחילת חודש תשרי, הקדימו סוכות, אז עם ישראל עשה במדבר סוכות. שישמור אותם, עם זרם ומטר, כמו שאומרת הגמרא.
אבל יש פה עוד כמה עניינים. הקודש אמוני אומר, מדרש הקודש אמוני אומר, שיצאנו ביום כיפור. עכשיו, ביום כיפור אנחנו לא יודעים מה פסקו עלינו. ואדם חס ושלום שחייב מיתה, מה הוא עושה? מה יכול לכפר לו? גלות. גלות מכפרת אהבה מיתה. לכן, אין מה לדאוג שיוצאים מהסוכה, זה קשה, יש כאלה יורדים מדרגות, יש כאלה יורדים זה, יש כאלה תורכים במצווה, זה נקרא גלות. גלות מכפרת, נכון, אתה יושב בסוכה, קשה, פתאום שומע אוטובוס, פתאום אתה מסעית זבל. זה, אדוני, אתה יושב ברחוב, אז כן, אחד ישן פה שמונה נביא את זה, זאת אומרת, אחד, פעם גנבים גנבו לו את הסוכה, מתעורר, יוצא את עצמו בכביש, אני זוכר את זה. אין בן אדם ישן על מיטה, פה שמונה נביא. פעם גנבו את הסוכה, מה הוא הזה? זה אקבר גלות, כן? אז זה לא פשוט. אז אבון גלות, מחבר עלינו, מחבר מאבון מיטה. אדם שחס ושלום, אפילו נגזר עליו דבר הכי קשה, מתכפר לו. ככה אומר, עוד דבר, האבן שועי בתלמיד, נראה את זה רבו של הרשב"א. כמו שאנו תלמידה. אבי שועי אבן שועי. תלמיד הרשב"א. תלמיד הרשב"א. תלמיד הרשב"א. אז הוא כותב דבר מאוד מעניין. הוא אומר, שימו לב. אנחנו חטאנו, מה המהלך? יצאנו ממצרים, סוכות זה השלמה של יציאת מצרים. שימו לב, יצאנו ממצרים, 50 יום התקדשנו, התארנו, ביום ה-50, אחרי 49 יום, 7 תאומות, עברנו בכל 7, התארנו מתאומת מצרים, קיבלנו ביום ה-50 את התורה. איזה יופי. משה רבנו עלה עכשיו להר להביא לנו לוחות הברית. כך ספור עוד 40 יום, אתה מגיע ל-17 בתמוז. 17 בתמוז, משה רבנו יורד מההר, מוצא את עם ישראל באיזה בלגן. הלך שברת לו פה. שואל, למה שברת לו פה? היה צריך להשאיר אותם שם. הרי הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד כי שחט עמך ותשמור. מה אתה מוריד להם את התורה? אתה שובר את הלוחות? שמה אתה עושה את הדבר הזה? הנה, משה רבנו ירד, שמע שחטאו, אמר בסדר. אני רד. אדם שחוטא בדרך כלל, אחרי החטא, יש לו מצפון. קשה לו, בוכה, אולי נמצא כמה אנשים בתענית, אולי נמצא אנשים בוכים, ואז מה? יש מה לעבוד איתם. לא נורא, ניתן להם לוחות ראשונות ונעבוד איתם. זה יתאים להם לוחות ראשונות. שוב, ירד למטה, מה הוא ראה? הוא ראה את המחולות, הוא רואה שהם עשו עבירה, ולא רק עשו עבירה, יש לגבי שתזמורת. אמר איתם, אין מה לעשות. אז הוא שבר את הלוחות כדי מה? שיכאב להם. יהודי ששוברים לידו שם הרחם ספר תורה, יהודי הכי רחוק, כואב לו. אמרו, תמיד פגעו בקודש, אז כואב לו. אז כאב להם, לכן כתוב, התורה במה מסתיימת? לעיני כל ישראל. אומר רש"י, שמתם לב רש"י האחרון, מה זה לעיני כל ישראל? שמשה רבנו שבר את הלוחות לעיני ישראל. אחי, לקח לסיים את התורה, עוד בשמחת תורה. אנחנו שמחים בתורה, לעיני כל ישראל, ששברו לוחות ראשונות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, יישר כוח ששיברת. אלא הכוונה פה, שמשה רבנו עשה את זה בשביל שכל עם ישראל יחזור בתשובה. באמת, עם ישראל ראה כזה דבר, וואו, כולם הזדעזעו, ואז היה אפשר לעבוד איתם. היה 3,000 איש מערב רב פורעים, וזה מה לעשות, זה הלכו לאבדון. אז זה היה מגפה גם. אבל עם ישראל ניצל, בזכות מה? בזכות שבירת הלוחות עם ישראל ניצל. לכן, טוב, אז 40 יום לקח, עד שהוא ירד, עד שבא, 17 בתמוז. עכשיו, קח משם עוד 40 יום, הוא אומר, יום שעלה, היום שירד, אנחנו נמצאים בראש חודש אלול. ראש חודש אלול, עוד 40 יום, עד שהוא הביא לנו לוחות שניות. מתי? אתמול בערב זה היה, אתמול בזה, אמר לו, סלחתי כדבריך. הוא מוריד לנו את הלוחות השניות, ועוד היום, היום קיבלנו לוחות שניות. צריך להיות שמחה גדולה היום, לכן היום לא אמרנו את החנון. אחד מהסיבות, כי זה יום שמשה רבנו ירד בחזרה, ועד לקראת ערב, יש לנו יום שלם לחגוג לוחות שניות. לוחות שניות, אומר האבן שועי, אז עם ישראל ראה ככה, עד אז לא היה לנו ענני כבוד. למה? כי עם ישראל חטא, הסברו הלוחות, מעשה העגל, לוחות שניות, תפילות, 40 יום. עם ישראל התחיל להכין סוכות, לוקח לו כמה ימים. ויש את הציווי גם.
זאת אומרת, שמי יצאנו ממצרים, שימו לב, היה לנו מנוחה של רגע, עד שהגענו להר סיני. עמדנו שם, זה 50 יום, כן? אחרי זה משם, רפידים, במלחמת עמלק.